קצת על תופעות באינסטגרם. אני נורא אוהב להראות את השקף הזה, כי הוא דבר ראשון הוא משקף את הפסיכיות של המדיה הזאת. אנשים מרימים חשבונות קונספט, מה שבא להם, מעלים כל יום תמונה אחרת של כוס קפה עם הציור, או מעלים כל יום תמונה אחרת של הרגליים שלהם באיזשהו מקום, והחשבונות האלה עם הקונספט, אני לא יודע אם הגיע לכם בדרך הוויראלית חשבון של מישהי שגורר את החבר שלה לכל מיני מקומות, ורואים רק את הצד האחורי שלה, כל מי שעושה כן. הדברים האלה נולדו פה, מה שאתם רואים פה זה דרסי הקיפוד המעופף. חשבון הכי יפה מהסגל. כן, דרסי דרך אגב מי שייכנס לראות נפטר, אחרי שהקיפוד נפטר, אמיתי כאילו, לפני משהו כמו חודש, והבן אדם שכילן את מה שאתם רואים פה את הספרון הזה, זה הספרון שהוא מקדם בעצם כדי למכור, אבל הנה עכשיו כולכם מכירים גם קיפוד שיש לו יותר עוקבים מי שאתם רוצים. אני כבר משתמש... כן, לא, אני גם משתמש במשפט הזה הרבה, כאילו, אני מכיר קיפודים יותר עוקבים. אז לדעת, התופעות האלה, תופעות של כל מיני אנשים שרודפים אחרי גראנג' או כל מיני תופעות מעניינות, או אנשים שהם חולי גלישה, אנשים שהם חולי... כל אחד עם העולם שלו, חשבונות קונספט הם תמיד הופכים, כמעט תמיד הופכים לתופעות נורא נורא מעניינות. אנחנו נתייחס לזה כשנצטרך להתחיל לייצר תוכן למותגים שלנו. אוקיי?